הסרטון. אז חברים, אני פה עם חבר שלי מתן ועם רוני. יאללה רוני בוא. זה הבית של רוני. עוד מעט נצא לבחוץ. זאת אמא של רוני. זאת אמא של רוני. זה המטבח. נעליים מבולגן. שירותים עם שלי. עוד שירותים. אתם רואים? חדר. עוד חדר. פה זה החדר שלה. זה החדר שלה הגדול. זה החדר של ההורים. ובואו לבחוץ, בואו, תסתכלו. זה החצר. הנה עציצים גדולים. פה אסור להיכנס, זה העבודה של אמא של רוני. ועוד אחד, יאללה בואו. הנה שתי חתולים, מדרגות, דלת. והנה עוד. תסתכלו שנייה. תסתכלו את זה, תסתכלו כדור, תסתכלו. יש פה עוד דברים. בריכה. אתם רואים? חלון שמשקיף לתוך בפנים. פה וז'קוזי. אתם רואים? ותסתכלו הכל. כנראה שזה סוף הסרטון. יאללה ביי, יאללה.